להיות פה, עד הבוקר, עד ששמעתי את העיבודים הנפלאים, ואני כבר אמרתי לך מזמן שאת מאבדת פשוט נפלא, ואת הביצועים הנהדרים של האנשים ששרים, לא חשבתי שאני אתרגש. אנשים שאלו אותי, אתה מתרגש לקראת? לא, אני לא מתרגש, אני מכיר את השירים, אבל אף פעם לא שמעתי אותם בצורה הנפלאה, הממש ממש מרגשת שלי. מה שעוד נורא מרגש אותי זה העובדה שגיל אלדמה, שהיה מופיע פה בקביעות כל פעם שהיינו עושים את בוקר של זהב, איננו כאן, הוא איננו איתנו יותר. עכשיו אני רוצה להגיד לכם שגיל אלדמה ואני מכירים מהדסים. גיל היה מחנך בהדסים, הוא היה מנגן בימי שישי, אני הייתי רוקד, וזה היה כיף עצום להיות עם גיל. היינו יושבים על הדשא בחוץ, ואני הייתי שורק, וגיל היה מלווה אותי על האקורדיון שלו, זאת הייתה חוויה. חבל לי מאוד שגיל איננו, אבל אז ברור לזכרו, אוקיי, לזכרו, אני אקרא שיר שכתבתי, בהשמעה בכורה גם. הנה דקל בשדרה. אין לו תמרים, לעצוב לו נורא. חברים לא באים, כי רובם כבר תקועים בשדרות אחרות, וכמעט שום דבר לא קורה, חוץ מקיץ וסתיו ומלקוש ויורה, אבל יש לו סוד קטן. הוא מוזיקלי, חבל על הזמן. כשהיה עוד צעיר, שר ממש כמו זמיר, עם סלסול, קוצלול, שעצים ותיקים בסדרה, הרכינו צמרת לאות הוקרה. לה, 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 לה. מישהו חרט עליו חץ עם שמות בתוך לב מאוהב. זה היה נהדר. הוא הרגיש מגומדר וחשוב וגנוב, והוא שר בכזאת מתיקות שאפילו כמה ציפורים השתתקו. לה, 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 לה. חוץ מזה, הזמן עובר. יש לו תחושת געגוע גובר, בלי לדעת למה. מין ערגה עמומה לתשוקות חנוקות, וכמעט לא עובר עכשיו יום שלדקל אין שיר שגנוז בו חלום. חיים, תשמע, יש לך את זה, מה לעשות? חיים...